כל המהות של המעשים, המחשבות, הרצון של האדם, בסופו של דבר, איך הוא בא במהות הפנימית שלו לראש השנה. ככה רב ניסן מסביר, הוא מתחיל את המאמר הזה. המילים הראשונות שלו, רצונו של האדם, זהו מהותו. ואז הוא מסביר שבעצם המשפט וההסתכלות בשמיים על האדם, זה על המהות הפנימית שלו. אז כל המעשים שעשינו כל השנה, המחשבות, הרצונות, התפילות, הכל זה, בסופו של דבר, מה המהות הפנימית שלנו? ולפי זה דנים אותם. בוודאי שהמעשים של רוב העם מעורבבים. יש טוב ויש מוטב. זה מעורבב. כשאנחנו מכינים את עצמנו על ידי התשובה, על ידי הרצונות, על ידי ההתבוננות, התקרבות לצדיק, אנחנו, מה אנחנו עושים? אנחנו מוציאים את הדברים הלא טובים שהיו בשנה שעברה, אנחנו מוציאים אותם החוצה. מבררים אותם מתוכנו. לכן, על ידי העצות של רבנו, שרבנו מגלה לנו, זה... כללו את העצות. מה שדיברנו היום, רצונות טובים, קבלת הדין באהבה, ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק, מה, בהתבוננות, בתפילות הזה, מה אנחנו עושים? אנחנו מבררים את הטוב מתוך הרע. ככל שאנחנו יותר הולכים עם הנקודה הזאת, ככה אנחנו באים יותר נקיים לראש השנה. ואז זה דין חדש לגמרי. נותנים לאדם כלים חדשים לגמרי ללכת בדרך עבודת השם. זה מעשה שנה שעברה ולפי זה מה שנה עברה? כן, כן. אבל צריך לדעת שזה פרשת דרכים. לפעמים יכול להיות שהאדם עשה כל השנה שטויות. ויהיה לו זכות מאיזושהי סיבה, כרגע אני קצת ממהר, אז אני לא יכול להרגע בזה. אבל יש לו זכות להתחיל את הכל מההתחלה. וזה אנחנו רואים. ואדם בראש השנה האחרון היה בזה, היה במסיבת טבע. עלה לעולם האצילות, אבל לא בתפילות. בעשבים עלה לעולם האצילות. ובמשך כל השנה פתאום אתה רואה אותו חוזר בתשובה, כזה יראת שמיים. מה דנו אותו? רואים שיש בחינות נוספות. זה קצת רובדים יותר נסתרים. בעזרת השם גם נדבר על הנקודה הזאת. רק שנייה, זה קשור לנו או שזה מעצמו קורה הדבר הזה? הזכות, הזכות שלא על פי המעשים, זה גם מה שאנחנו עושים, שזה לא קשור בכלל, זה משהו שהלך בשמיים שקורה בזה. לא, זה... יש אולי איזשהו צד באדם, אבל רובה דרובה זה לא תלוי באדם. זה לא תלוי באדם. זה תלוי בהרבה דברים, אנחנו בעזרת השם נפתח לנושא הזה. זה תורך את חלק שני שם, הרבנו אומר. זה ההתקללות של הנשמות ביחד, ההתחברות, הערבות, כולנו ערבים זה לזה. יכול להיות שלכל אחד, זה ככה גם, יש לו כמה חברים, הוא לא מכיר אותם בעולם הזה. הם לא חברים בגשמיות, הם חברים בשורש הנשמות, הם חברים שלו. יכול להיות שאחד גר בכלל בקליפורניה, שהוא בכלל לא פגש אותו בחיים, אבל הוא חבר שלו. כלומר, יש לו שייכות עם הנשמה שלו. אז אדם נסע עכשיו לאומן, והתפלל, אמר תיקון הכללי, מתוך התעוררות הלב, אז החבר שלו בקליפורניה פתאום עכשיו, שנה הבאה הוא יבוא לאומן. הם קשורים זה לזה בשביל? קשורים, קשורים, כן. כמו מלכותא דארעא כן, מלכותא דרקיעא. כמו שיש פה קשרי משפחה, חברים, ככה צריך לדעת יש למעלה, ושם זה הרבה יותר עמוק והרבה יותר מורכב הדבר הזה. ואז אנחנו משפיעים אחד על השני, כמו שפה משפיעים אחד על השני. ככה משפיעים גם למעלה. זה מבלבל את המלאכים. יצר הרע, שלכאורה כאילו, כל שנה זה אותו נוסח, הם לא... התקיעת שופר. עדיין, אבל זה אותו כאילו, אותו נוסח תפילה, כאילו, הסדר הוא אותו סדר, כן. הם לא לומדים... אני אגיד במשפט אחד, בגלל קוצר זמן. עומק הדבר, זה חידוש נפלא מאוד של רבי יונתן לייבשיץ. ובדקנו את זה, זה באמת, יש לזה ראיות חזקות מאוד בזוהר הקדוש. בזוהר זה לא מפורש כמו ברבי יונתן לייבשיץ, אבל כשאחרי שרואים את רבי יונתן לייבשיץ, רואים שגם הזוהר אומר את זה. הבלבול של השטן זה לא משנה כמה שהוא ידע את זה. ברגע שיהודי בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמי, אני בא, אני רוצה שתדון אותי, ואני יודע שאתה רק תעשה את זה בחסדים ורחמים, ולכן אני מקבל את הדין באהבה, זה לא משנה שהוא ידע את זה אלף פעמים. עצם העובדה שאדם נמצא במקום הזה, זה סותם את הפה שלו. זה הערבוב שלו. מדוע? אז הוא כותב שמה, ורבנו כותב את זה גם בלכותי מוהר"ן, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. הוא בעל דין למעלה, הוא תובע למעלה, בפרקליטות למעלה הוא תובע. בפרקליטות למטה הוא לא תובע. לא צריכים אותו פה למטה, הוא תובע למעלה. מה אנחנו עושים? כשאדם עושה תשובה, מתבונן, מתבודד, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, סליחה, ואני רוצה לתקן את מעשיי,
זה נקרא שעושה אדם דין למטה. ממילא אין דין למעלה. וזה הביטול של, של היצרה, של הסמך מהם. זה העומק הדברים. ממש חידוש נפלא מאוד. יש, יש בו עוד, עוד עריכות בדברים שלא הספקנו היום להגיד, לדבר על זה. שזה כל הסוד של תקיעת השופר. כל הסוד. מה אנחנו עושים בתקיעת שופר? בתקיעת שופר אנחנו מזמינים את הבתי דין לדון אותנו. ומיד שם כתוב, נפתחות הדלתות, מתחילים לי, הכל מתחיל לקרות. אנחנו תוקעים בשופר. אבל הוא לא יכול לקטרג עלינו, כי יש כלל, אנחנו עושים תשובה.